ברוכים הבאים למאזינות ולמאזינים, לצופות ולצופים של החוויה הרוחנית. באסירות תודה נמצא איתנו שוב אסירות תודה, האורח שלנו, שזה הכינוי שלו. תודה רבה שבאת, שוב. אנחנו נפתח באופן שגרתי בתפילת השלווה. אלי, תן לי את השלווה, תקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנות. אומץ לשנות את הדברים שביכולתי, ואת התבונה להבחין בין השניים. רצונך יעשה ולא רצוני, פתיח ולאחריו. מה שלומך? טוב, ברוך השם טוב, תודה. מרגיש טוב, מתרגש שוב להיות פה. כן. עשית לי תאבון מהפעם הקודמת. יופי, אני שמח, אולי מי יודע לאן זה יצמח הדבר הזה. כל הפודקאסט הזה הוא איזשהו ניסיון לזרוק אבן ולרוץ אחריה, ולראות מה יקרה. זאת אומרת, אני לא ידענו, לא היה לי תוכנית. זה חלק, כאילו, מהחוויה הרוחנית של החוויה הרוחנית, זה שאני לא יודע, לא ידעתי, ואני עדיין לא יודע, מה אני רוצה שיקרה ומה יקרה עם הדבר הזה, וגם יוני, שבכלל לא היה חלק מהרעיון בהתחלה, והצטרף, וזה נהיה שלנו, הרבה דברים פשוט קורים, וזה ממש כיף גדול. אני רוצה לפתוח, אנחנו הרבה פעמים, יוני ואני, מתחילים את הפרק מאיזה חוויה שאנחנו נמצאים בה באותו רגע. ממה שקרה הבוקר, מזה ששוב הוא איחר לי, מזה ששוב אני איחרתי לו, זה תמיד מעורר אצלנו המון אמוציות. והבוקר הייתה לי פגישה קשה וחריפה עם אלוהים. שאני משתדל שניפגש כל בוקר. חלק מהמסגרת של התוכנית, זה פגישה יומית עם הכוח העליון. והבוקר הייתה לנו שיחה קשה, והרגשתי שסיימתי אותה בטריקת טלפון. ככה אתה זה, וככה וככה וככה, כמו ריב של זוג נשוי. זאת הייתה הרגשה שלי, שהיא הרגשה קצת מתוקה. כן, אני בדיוק רציתי לשאול אותך, אם שיחה קשה מצידך או מצידו מצד שניכם. תראה, מכיוון שאני מקריא את הטקסט של שני הצדדים, אז איך אתה בתור כוח עליון שלך? איהו כמקשה ואיהו כמוטיב. כמפרק לה. אחלה. איך אני בתור כוח עליון, אני אוהב וחומל, כמו שהתחייבתי לעצמי, בצד השני. מדהים. וכדמות אנושית, שחיה כאן, הרבה יותר מגוון, doing my best, כן. אבל למה אני מספר את זה פה? כדי לתקן איזשהו רושם שאולי נוצר בפודקאסט הזה על ידי, או כל דרך אחרת, שכאילו החוויה הרוחנית, שאנחנו מדברים עליה כל הזמן, היא איזה חוויה נעימה תמיד, או שלווה תמיד, או איזה מין סטלה מתמדת, ולא היא. זאת אומרת, כן חשוב לי לומר שהחוויה הרוחנית היא פשוט החיים. אני חושב, אם נשווה את החוויה הרוחנית לחיי השימוש או חיי המכור, שבהקשר שאנחנו מדברים עליה היא באה כאנטיתזה להתמכרות, כי אנחנו מדברים על החוויה הרוחנית כפתרון להתמכרות. כמובן שהיא הרבה מעבר לזה. לצורך העניין, הפתרון שלנו להתמכרות, או התמכרות היא הבעיה שמביאה אותנו לחוויה הרוחנית. אז ההבדל הוא לא שזה רע וזה טוב.
כאילו, או שזה קשה וזה קל. למרות שכל הדברים האלה נכונים, בוודאי. באמת, החיים הרוחניים הם הרבה יותר קלים ונעימים, ושלבים, מחיי המכור. אבל ההבדל האמיתי בעיניי, כמו שאני מתאר אותו כיום, זה שהחוויה הרוחנית היא החוויה של החיים עצמם. זאת אומרת, אתה זוכה לחוות את החיים, לעומת החיים שלך כמכור, שאתה לא חווה את החיים, אתה חווה איזשהו צל שלהם, כי אתה כל הזמן בורח. אז אתה חווה כל מיני בריאות, כל מיני אדוות של החיים. אתה חווה כל מיני, לא את הדבר עצמו, כי מהדבר עצמו, בגלל שאתה לא מסוגל לחוות רגשות, וכל הדברים שאנחנו מדברים עליהם, אתה בורח אל מה שזה לא יהיה, שתהיה הבריחה שלך, אז אתה לא חווה את החיים. אתה חי ליד החיים, אתה חי ליד עצמך, ובהחלמה אתה מתחיל לחיות את החיים. וזה אומר גם לריב. נכון. אני מזדהה, אני מסכים. אמרת, זה לא היא. אני אוסיף אולי שזה לא הוא, וזה לא הם. ואני אסביר, עליי, המורכבות היא יותר גדולה. כי אני משוכנע שאני כן חי. כן. ולא לחיות, ולחשוב שאתה כן חי, זה סוג של זומבי, או מת מהלך, או לא יודע, יש לזה כל מיני שמות אחרים. אתה יודע, יש קטע כזה של לקחת הרבה מילים, או מושגים, ולנסות לקפל אותם לתוך מילה אחת. כמו פסוק לי פסוקך שהיה לפני 2000 שנה. בשבילי החלמה זה אופציות. נכון, אני יודע, שמעתי את המשפט הזה לא פעם. כן. אפילו מצטט אותו. תודה. אני אסביר גם למה. כן. כי במחלה לא הייתה לי אופציה. או לפחות חשבתי שאני אופציות. וחלק הרגשתי, חוויתי שאין לי אופציה. חשבתי. התחושה באה אחרי זה של חוסר אונים ושאני מוכרח, אבל זה נבע מכל התפיסה שלי. התפיסה שלי הייתה מאוד מאוד מצומצמת. וחלק מהסיפור הזה של החלמה זה באמת להתרחב. זה להתרחב כלפי אופציות, זה להתרחב כלפי אפשרויות נוספות. אז היום אני יכול לבחור באיך לנהל את מערכת היחסים שלי עם הכוח העליון. אני יכול לבחור איך לקום בבוקר. אני יכול לבחור מה לעשות כשקמתי בבוקר בצורה מסוימת. אם אני עד 4 לפנות בוקר חיכיתי לטראמפ, שהוא יודיע שזהו זה, שאיראן הייתה, כמו יש בי חלק שמקווה. אז אני לא צריך להאמין שב6 לפנות בוקר אני כבר על הרגליים, כי ישנתי רק 2 שעות. אני מקבל את זה. אני בוחר ב4 מה לעשות, האם להמשיך לצפות לטראמפ או ללכת לישון, לפחות את 2 שעות. זאת אומרת, בכל צומת כזאת, יש לי איזושהי אפשרות לבחור להיות מה שאני רוצה להיות. זה בעצם הבשורה הגדולה. זה ההבדל. זה ההבדל, וזו הבשורה הגדולה למכור שעודנו סובל. הוא מוכרח, הוא משועבד, אבל תדע לך שיגיע רגע שאתה תוכל לבחור. והבחירה הזאת היא זו שהופכת את האדם לחופשי. אמן. אז בהקשר הזה של החוויה הרוחנית על כל רבדיה וצבעיה, מהנקודה הזאת הייתי רוצה להמשיך את השיחה שלנו מהמפגש הקודם. סיפרת לנו מה שנקרא בשפת המכורים על הצעד הראשון שלך. איך הגעת, מה היה השינוי שהביא אותך מהחיים הקודמים שלך לחיים אל תוך ההחלמה, אל תוך העולם הזה של ההחלמה, של החיים הרוחניים, של תוכנית של 10 הצעדים, של הקבוצות, וכן הלאה. זה באמת עולם שלם. והשינוי הוא שינוי של עולם. זאת אומרת, זה לא שינוי של איזה הרגל אחד, זה לא שקודם ישנתי, ועכשיו אני לא מעשן. זה הרבה יותר רחב ועמוק מזה. ומה שהייתי רוצה לשמוע, או אני מזמין אותך לשתף, זה את החוויה הרוחנית שלך בהמשך הדרך,
בהקשר של הצעדים. זאת אומרת, אם סיפרת לנו על הצעד הראשון שלך, אז איך נראה, שתף אותנו, הצעד השני והשלישי והרביעי והחמישי וכן הלאה. כמו שאתה זוכר את המפגש שלך איתם, כמו שאתה חווה אותם היום, אם יש הבדל. אתה מתפרץ לדלת פתוחה, אבל אני רוצה לדייק. מתחביביי, להתפרץ דלתות פתוחות. יש לאנשים נטייה להשאיר את הדלתות שלהם פתוחות מולך, וזה גם איזושהי מתת מלמעלה, אבל אני רק אדייק. אני נגעתי בחצי הראשון של הצעד הראשון. אני לא נגעתי בחצי השני שלו. והוא לא פחות... תפרט ותסביר. כן, והוא לא פחות חשוב. החצי הראשון אומר, עודנו שאנו חסרי אונים מול ההתמכרות שלנו. וזה ככה בראשי פרקים נגענו. אבל מה זה המילים הללו, חיינו הפכו בלתי ניתנים לניהול, או בגרסה הנוספת שלהם, אבדה לנו השליטה על חיינו. זאת הייתה תעלומה, אני לא קיבלתי אותם. כי לפחות כלפי חוץ, לפחות כלפי חוץ, הדבר הזה שנקרא חיינו בלתי ניתנים לניהול, לא היה שייך אליי. הזכרת את זה, שהיית מאוד מנוהל. שהיית מאוד, לפחות בתחושה של שליטה וניהול של ההתמכרות. נכון, מוחזק, אולי אפשר לקרוא לזה. יש לי סדר יום, שהוא קשור לזה שאני מתפקד את תפקודי היום, ושיש לי גם את מיסטר הייד. מיסטר הייד, כן. אהבת אחר הצהריים, קוראים לזה בצרפתית. אבל לא תפסו אותך. זה היה חלק כי יש הרבה שמגיעים לתוכנית, שתפסו אותם בעבודה, תפסו אותם גונבים כסף, תפסו אותם עושים משהו או פלילי או בעייתי, ואותך לא תפסו. נכון, אבל אתה יודע מה תפס אותי? המחלה שלי תפסה אותי. ועל זה אני רוצה לשים את הדגש. המדריך שלי לימד אותי, שהצעד הראשון הוא זה שמשיג אותנו, לא אנחנו אותו. זאת אומרת, הוא כל הזמן מתדפק לנו על דלתנו. אבל כשאני מפסיק לחפור, אז אני מגיע לקרקעית הנוכחית. אני תמיד יכול לבחור להמשיך להעמיק את הבור שלי, ואז יהיה לי עוד קרקעית. היה איזשהו רגע שבו אמרתי די, אני רוצה משהו אחר. ואז הבנתי שנכון שהחיים שלי הם מוחזקים, הם מנוהלים לפי איזשהו סוג של סדר יום. בפועל כשמגיע הרעש הזה, כשמגיע אותו זמזום, שאני יודע לזהות את ההתחלה שלו, היום היא יותר טוב מפעם, אבל יכולתי גם אז לדעת שמשהו קורה, הזמזום הזה מגיע, הוא משתלט לי על כל המרחב הפנימי שלי, הוא מכריח אותי לעשות את מה שאני בחלק גדול ממני ממש לא רוצה. אני רוצה לעמוד שנייה על הנקודה הזאת, כי כן, אני רואה לפחות הבדל בין סוגי האנשים שמביאים את עצמם על התוכנית, והאנשים שמישהו מביא אותם באוזן אל התוכנית. היכולת הזאת שלך, בגיל שלמחורים הוא יחסית צעיר, שנות ה-20 שלך, להתבונן בעצמך, לפני שיש לך איזשהו אילוץ חיצוני, כדוגמת הבאים האח זוהם וכאלה. משטרה, רשויות המס, מישהו, גובים מהעולם התחתון, הכל דברים שאנחנו ראינו, פגשנו, או בחיים שלנו, או בחיים של אנשים שעבדנו איתם. היכולת שלך להביא את עצמך אל התחתית. כמו שאמרת, להרים את התחתית אליך, אני אגיד שנייה, לחדול מלהעמיק אותה, נקרא לזה. כן, השתמשנו בביטוי הזה שהתחתית, נגיד למי ששומע אותנו והוא במקרה לא מהחדרים, הביטוי הזה הוא ביטוי של מקורו בספר הגדול, ביטוי של AA, to hit rock bottom, להגיע לתחתית. זאת אומרת, אנחנו נכנעים רק אחרי שהמחור מוכן לוותר על הגאווה שלו ועל האשליה שלו, ולבוא לבקש ולקבל עזרה, רק אחרי שהוא יתרסק עד הקרקעית. ואז מכאן הגיע הביטוי להרים את הקרקעית אליי, במקום שאני אצנח עד אל הקרקעית, והחיים שלי יראו כמו החיים
של האלכוהוליסטים שביל מתאר בספר, שהם איבדו את כל הנכסים החומריים, ואת כל החברים, ואת הבריאות של הגוף שלהם, וממש לא נשאר להם כלום, והם על סף מוות, ממש. אז הביטוי להרים את הקרקעית פירושו, לא חייבים להגיע, אני לא חייב להגיע למצב שהוא אובייקטיבית, או בעיני כל אחד מצב נואש, של נרקומן חסר שיניים, מקבץ נדבות בצומת, אלא אני יכול לעצור את עצמי הרבה לפני, ולהרים את התחתית אליי, ולעשות, להגיד לעצמי, זה, that's far enough, זה, הלכנו, התדרדרתי מספיק, אני לא צריך להידרדר עוד יותר, וזה ראוי לציון. אני אגיד שגם היום, אני פוגש אנשים שמגיעים אלינו לטיפול, לצעדים, בשנות ה-20 שלהם, ואף מוקדם יותר, ובשנות ה-50 וה-60 שלהם. לא שבהכרח זה מקביל, זאת אומרת, אדם יכול להביא את עצמו גם בשנות ה-50 שלו, אבל עד היום מאוד מרשימים אותי אנשים, שאני קורא לזה מביאים את עצמם, מאשפזים את עצמם בתוכנית. מאוד מאוד הייתי רוצה לקחת על זה קרדיט. כן. אני לא חושב אבל. יש לנו לשנינו מורה משותפת, אישה יקרה, שהיא לימדה אותי המון ממה שאני יודע. גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה רוחנית. היא מנטורית דגולה, והיא אמרה לי גם לא מזמן, שמבנה האישיות שלי בנה את זה, יצר את זה, הכשיר את זה, אפשר את זה. אני נוטה להסכים איתה. את האשפוז המוקדם. את החיפוש מגיל מאוד צעיר. תראה, ילד בן 13.5 ששולח מכתב לגדול הדור, עם מכתב מבויל עבור תשובה, שבו הוא מתאונן על מחשבות זרות, ועל שיש לו כל מיני אתגרים עם שזל, ודוימוב. יש בזה משהו נורא נורא תמים, נורא ילדי. אבל יש שם נפש שמחפשת. אני היום יודע לומר שהנפש שחיפשה שם, בתאווה, במחלה, בשימוש, באתגרים, היא זו שחיפשה גם את הפתרון. היא פשוט חיפשה לא במקומות הנכונים. ברגע שאני התבייתתי בחסד הבורא, כוח עליון אוהב באמת, על כיוון טוב, על כיוון מיטיב, אז החיפוש גם עבד שם אותו דבר. זאת אומרת, אני היום נוטה להתייחס לכל מיני, מה שאנחנו נקרא לו אולי בהמשך פגמי יופי, תכונות. יש בי תכונות. והתכונה הזאת הלכה לכל מיני כיוונים. כשהיא הופעלה במנגנון לא חיובי, נקרא לו, לא בריא, אז היא עשתה דברים לא בריאים. כשהמנגנון הזה מופעל בצורה מיטיבה עבור דברים בריאים, זה עובד היטב. אדם שהוא, לצורך העניין, לא יודע להפסיד. הוא מאוד מאוד אוהב להצליח. מאוד חשוב לו להיות בסדר עם עצמו מבפנים. כשהוא לא מצליח להתמודד עם תאווה, מה שהוא יעשה, זה הוא יעשה הכל כדי לשכוח את זה. אז הוא ישתמש עוד ועוד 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 בטירוף. בגיל מאוד צעיר הוא הגיע למחוזות שאנשים בני 50-60 הם לא הגיעו, גם בגיל 25. כשאתה תופנה את זה... כל זה היה סוגריים, אני מזכיר לך. אני מחזיר אותך לגמרי. כשהוא יופנה כלפי ההחלמה, אז זה יפעל עם אותה אנרגיה, עם אותה מוטיבציה, וזה ייתן, בעזרת השם, את אותם פירות. אבל זו מתנה לחוות את הצעד הראשון בגיל צעיר, אני מסכים. בחזרה לחלק השני של הצעד הראשון, הודענו שחיינו הפכו להיות בלתי ניתנים לניהול. מה היה... חיי הפכו בלתי ניתנים לניהול בתהליך קבלת ההחלטות שלי, ברגע שהתאווה הופיעה בחיי. ברגע שהמחלה דרשה את שלה, הכל זז הצידה למענה. כמה זמן לקח לך להבין את זה, לעומת, או להודות בזה, זה המונח המקצועי, לעומת החלק הראשון של הצעד הראשון? אני המשכתי ישירות לצעדים אחרים, כי אמרו לי להניח את זה, כי זה חמק ממני. אני יכול לומר שבתוך 3 חודשים, 90 יום, זה כבר תפס מספיק מקום כדי שאני אקשיב לזה באמת, ואני אדע לשחרר כל מיני דברים שלא הסכמתי לשחרר אותם לפני כן. חס להשם. ממש, זו באמת מתנה, כי אני היום רואה
סביבי, כאלו שהופכים את הביצה לעוד יותר דביקה ושמיכה ושואבת שמכסה כל חלקה טובה שבאישיות שלהם, בזכות המאבק הלא בריא הזה. ברגע שהבנתי שזה לא משנה כמה חיים שלי מוחזקים מבחוץ, בפועל, כשמגיע רגש, כשמגיע עוצמה כלשהי, שאני לא מסוגל להתמודד איתה, היא זו שמשתלטת לי על המרחב, ואני לא בעל הבית האמיתי על מה שאני באמת רוצה שיקרה, היה לי מאוד קל לשחרר. וזה גם מתנה. כמו כל התוכנית הזאת. כן. כי זה לא רק ידיעה, זה לא ידע שאתה מצליח להפוך אותו למילים. זאת חוויה. לכן תיקנתי את עצמי, מי הבנו להודנו. זה תמיד הדגש של הצעד הראשון, שאנשים נוטים לדבר על מה שהם מבינים. אבל פה יותר מדובר על החוויה, לא על מה שאתה... והתוצאה של זה היה ייאוש מוחלט. כי התאווה מפרקת אותי מצד אחד, החיים דורשים את שלהם ומושכים אותי מצד אחר, ואני, אנה אני בא? אני תקוע באמצע. וזאת הייתה הכנה מושלמת לצד השני. ההכרה הזאת, שאני כבר לא מצליח להחזיק את זה לבד, שאני חייב עזרה, היא הייתה אבן דרך בכל התהליך שלי. הצד השני, נזכיר, הגענו לאמונה, שכוח גדול מאיתנו יכול להחזיר אותנו לשפיות דעתנו. קושי גדול מאוד, כי אתה היית פגש אותי לפני 25 שנה, היית רואה בן אדם שפוי. ואני הייתי עושה קולות של בן אדם שפוי, לרוב. פסדה, שפויה. וזה היה מאוד מאוד מורכב לקבל את זה שיש בי חלקים לא שפויים. שבזמן אמת, האיש הרציני שיושב מולך מסוגל לעשות דברים לא לעניין, בלשון המעטה, הרסניים לעצמו, מחבל בקשרים שהוא מעוניין בהם, מקבל החלטות שמבוססות על בסיס לא רציונלי, של איזושהי אינטואיציה עלומה, איזושהי תחושת בטן שמובילה אותו לכל מיני התקלויות שהוא אחרי זה צריך להשקיע כל כך הרבה זמן ואנרגיה כדי לתקן אותם. והוא מצליח, והוא לא מצליח, והוא מתברבש בזה. לא כיף. בשלב הזה אנחנו כבר מדברים על אלוהים, או שאתה עובר דרך כוח גדול, הכוח הגדול שמוזכר בצד השני. כשאתה מגיע לצד השני, מי הוא בשבילך, מה הוא בשבילך? כוח גדול זה כל דבר שהוא חיצוני לי. מאוד פשוט, לוגיקה פשוטה. אם אני הבעיה והבעיה נמצאת בתוכי, כל דבר שהוא חיצוני לי, הוא לא מחובר לבעיה שלי. הוא לא חשוד כחלק מהבעיה. הוא חשוד מעצם היותו, משהו שהוא לא אני, כי אני בהתגלויותיו השונות ככה דורשת שלו, אבל ככל שהצלחתי לשחרר ולפנות החוצה, פשוט התפנה לי יותר מקום בתוכי. הדוגמה הכי פשוטה היא בלון. ככל שאתה דוחס לתוכו יותר אוויר, יש בתוכו פחות מקום לאיזשהו משהו אחר. אתה משחרר האוויר כלשהו מהבלון, אז הוא פנוי להכניס לתוכו משהו אחר. ובמקרה שלך, מי או מה זה היה? אלוקים, כוח עליון, בורא. זאת אומרת, מההתחלה זה היה אלוקים. כן. מגיע זהו, אז אני... מדת, ממסורת, אני מגיע מדת, מלימוד, ממסורת. תורה, כן מחיים רוחניים, ממסורת רוחנית דומיננטית. מאוד, גדלתי בבית מאוד מוצק, יותר מדי מוצק, מהסיבות הללו, ובגיל 15.5, בקבוק בירה, יום חמישי בלילה, חוף מציצים. אני חושב ששם פגשתי את הכוח העליון שלי באמת. זאת אומרת, את כל הספקות, אם הוא קיים, אם הוא לא קיים, מבפנים, הוא היה. אני מאוד קשה לעשות את מה שהוא אומר, את מה שחשבתי שהוא אומר, את מה שהאמנתי שהוא מצפה שאני אפעל, וכולי וכולי. אבל לא היה לי ספק שהוא קיים, ומערכת היחסים שלי איתו גם לא הייתה קיימת, אבל ואותה הייתי צריך לתקן, לשפר, לבנות, ממש, מחדש. אבל בשבילי כוח עליון היה, הייתי חייב לעבור דרך משהו אנושי, בדמות בשר ודם כאן, שהוא לא אני, כי
אני הרבה מאוד זמן שכנעתי את עצמי שאני האלוהים של עצמי. כן. זאת אומרת, שיחות כמו שאתה דיברת עליהן היום בבוקר, כן. בזמנים ההם, בימים ההם ובזמן הזה, היו מורכבות לי. הם היו באמת משהו שהייתי עושה אותו, וסיפרתי על עצמי סיפורים מאוד מורכבים, כדי להצדיק את מה שאני עושה, כי לא יכולתי לשאת את האשמה, את הבושה, כל מיני דברים מהסוג הזה. אבל הייתי צריך לפגוש אותו דרך משהו אחר, לפרק זמן, עד שבניתי באמת משהו, ערוץ נקי, פתוח, כנה, שבו גם יכולתי לומר הכל, וגם יכולתי לשמוע הכל, כי שמעתי דרך הפילטרים שלי, וככל שהפילטרים של תאווה ושל פגמי אופי, או אישיות, שבחלקים מסוימים לא התפתחה למה שאדם בוגר יכול וכדאי לו להתפתח, כן. אז הייתי צריך לעבור דרך איזושהי מסננת. הזכרת קודם שהתקדמת בצעדים. עכשיו, הצעדים, על אף שהם רשומים כ-12 עקרונות, או אפילו 12 משימות, צעדים, שלבים. ועל אף שהסדר שלהם הוא מאוד מאוד מחייב, במובן שיש היגיון פנימי מאוד מאוד עמוק, למה הם דווקא בסדר הזה, בפועל, הרי אין באמת סדר. העקרונות הרוחניים, מהרגע שאנחנו מתחייבים אליהם, פועלים עלינו בכל מיני צורות, בכל מיני שלבים, והכל באמת מאוד, מאוד מעורבב. זה לא סמסטר א', סמסטר ב', ושמקבלים תעודה. זה לא עובד ככה. עם זאת, יש כן איזושהי הקבלה לבן אדם החדש שנכנס, בין הדרך שהוא עושה לבין ההתקדמות שלו בצעדים. אז מעניין אותי לשמוע איך זה היה אצלך, אם אתה רואה, אם אתה זוכר, איך זה עבד אצלך מבחינת הדרך, באיזה צעד, אם שאלה כזאת בכלל הגיונית בעיניך, באיזה צעד אתה זוכר שקרה השינוי הזה והזה? באיזה צעד קרה זה? אני אנסה לסדר. מהניסיון שלי יש איזשהו היגיון בסדר הפעולות הזה, וגם שווה לשמור עליו. חד משמעית. לא תמיד זה באמת אפשרי, אתה יודע, להיות בדיוק לפי הספר, אבל בשביל מי שכל הזמן כתב ספרים מחדש כדי שהוא יהיה לפי הספר, להיצמד לכללים ולסדר הפעולות, אתה לא אוכל כפית קפה, ואז כפית סוכר, ואז שותה מים, ואז קופץ ומערבב את זה. קופץ ומערבב את זה בבטן, בדיוק. אתה מייצר איזשהו משהו אחר. אז ברגע שאני הבנתי שאני חסר אונים, ושאני פונה לכוח גדול ממני, והוא מנחה אותי, הוא חושב איתי יחד מה נכון לי, הוא לא נותן לי הוראות, מלמעלה, אלא הוא נכנס איתי לתוך הבור, זה שאת הקרקעית שלו אני כרגע נח ולא מעמיק, והוא מספר לי מה עבד לו, והוא אומר לי, תקשיב, פה ופה עשיתי ככה, הוא תנסה, ואני אומר, וואלה, למה עשית ככה? אני שונה, אני מגיע ממגזר אחר, הוא אומר לי, לא, אתה אוכל את הראש, לא. זה אתה מתאר שיחות שלך עם עצמך, או שיחות שלך עם המדריך שלך? עם המדריך שלי, ואז גם עם עצמי. ואחרי שאני מתקשקש עם זה 24 שעות, כי זה היה פרק הזמן שהוא הקציב לי הוא אומר לי, תשמע, אנחנו חיים ל-24 שעות. 24 שעות, שאלת? קיבלת תשובה. אתה מבין לפחות חלק מההיגיון של זה, זה מתיישב לך, אתה רואה איזשהו רצף שהוא נמשך מה-24 שעות של אתמול. יש סיכוי שזה יהיה רצף ל-24 שעות של מחר. לך על זה. והלכתי. בסופו של יום, נכנעתי. התמסרתי, הסכמתי, הסכמה פנימית עמוקה לעשות את מה שנדרש, את מה שמוצע, כדי שאני אחיה אחרת. המוטו שלי היה מאוד פשוט. אני הבאתי את עצמי לעמדה שבה אני רק חצי סיפור הצלחה. אני רוצה להיות יותר. אני פשוט צריך להגדיל את האחוזים של ההצלחה שלי. יפה, איזה... לוגיקה של מחור. איזה קופי. לא, זה מאוד ניסוח מאוד מאוד יפה. רק חצי הצלחה. כן. שאני ידעתי שזה רק חצי הצלחה, הרי כלפי חוץ הייתי, אמרתי לך, דגמנתי חיים מלאים ומאושרים.
כן, אני זוכר את עצמי בהתחלה, נוסע למדריך שלי, שגר רחוק, גר שעה נסיעה ממני. ובאיזשהו שלב, המדריך הראשון שלי, באיזשהו שלב שאלתי אותו, תגיד, אפשר לעשות איזה סידור, אולי טלפון, אולי, אז לא היה זום, אבל... אז הוא אמר לי, לא, זה דווקא טוב לך להתאמץ. כן. אז אני זוכר את עצמי, אגב השיחה שלך עם המדריך או עם הראש של עצמך, אני זוכר את עצמי, מסביר לעצמי, לא שאני חצי הצלחה, אלא שאני עכשיו, זה הזמן, חלק מלקחת אחריות זה לשלם על מה שעשית. כן. אז עכשיו זה מה שעשית, וזה מה שאתה צריך לעשות, אז תעשה את זה. זה מה ששכנע, זה מה כאילו... אתה יודע, אז בוא נספר לך סיפור קצר על תשלום. תבין, ב-2004 היה פה מעט מאוד אנשים שאפשר היה לדבר איתם צעדים. צעדים שקשורים לסוג ההתמכרות ההתנהגותית שאני הייתי שייך בה. אבל אני הייתי חייב חברה, הייתי חייב לדבר עם. דקת שיחה בסלולר אז עלתה 64.5 אגורות אם היית קונה חבילה של 100 דקות. וואו. ואני קניתי חבילות וסמסים, וואטסאפ לא היה בכלל את הכלי הזה, וזום לא ידעו מה זה, הסינים עוד לא חשבו על ההמצאה הזאת, אז היו קבוצות. זה דעתי ישראלים המציאו, אבל אוקיי. שיהיה ישראלים. מי שהמציא את זה אז, לא בטוח שעדיין נולד, כן? אתה הולך הרבה אחורה, וזה היה מאוד מאוד בודד להתעסק עם אוסף הרגשות והמחשבות, כל מה שהתעורר לחיים, ברגע שהרמת את המכסה של השימוש, היה מאוד מורכב. אני שרצתי קבוצות, הלכתי לקבוצות לפעמים כל יום. עכשיו לא היה קבוצות של החברותה שאליה אני משתייך כיום, הייתי הולך ל-NA. כן, סיפרת. וב-NA היה מטר עשן מהתקרה, אפור, שלא יכולת כן. לזהות מי עומד. לעשן מותר. אם הוא היה מתיישב היית מזהה אותו. בוא נגיד ככה, לעשן מותר בפגישות. לעשן היה מותר, וזה גם היה כיף. תחשוב, אתה מרביץ החלמה ומפריח טבעות עשן תוך כדי. והחבר'ה שם עשו ישיבת מצפון. האם אני יכול להיכנס פנימה? כי אני מכור לבמבה, אם קראו לזה. סיפרת. ותקשיב, ישבתי שם עם אנשים שביום יום לא יכולתי אפילו לחשוב על האפשרות להיות איתם תחת קורת גג. אנשים מקסימים ונדרים, אבל אני לא מסתובב עם אנשים קרחים שיש לו קעקוע של כלא, של בודה על העורף, ושיש לו 3 שיניים, 2 למעלה ו1 למטה, והוא אומר לי, אוהבים אותך, ומחבק אותי, ואני בטוח שעוד שנייה כל החוליות שלי מתפוקקות. אז הלכתי אליהם והם אהבו אותי, אתה יודע, בפעם הראשונה בחיים באמת הרגשתי אהבה של בן אדם פשוט, מול בן אדם. ואוקיי, אני מחזיר אותך לסדר של הצעדים, ואיך... אז פניתי החוצה כל הזמן, הבנתי שאני הבעיה, אני חייב כוח גדול, כוח גדול זה יכול להיות כל דבר, עדיף שזה יהיה... זה היה הצעד השני שלך בעצם. נכון. כי להגיע לאמונה שיש מישהו שיכול, אני פשוט נוכחתי בזה. אמר, עשיתי, קרה. כן. אמר לי, תקשיב, לא משנה מה יהיה היום, תרים אליי טלפון בשעה 8 בערב, זה אחרי שהתקשרתי אליי בשעה 8 בבוקר, ותספר לי שעבר לך יום נקי. תעשה את זה בציפורניים, עם השיניים, עם האף. תקשור את הידיים, זה לא מעניין. את ה-24 שעות הקרובות, אתה עובר נקי. 8 בערב תרים טלפון, והרמתי. ואז אמרתי לו, נו, מה? אמר לי, יופי. עכשיו תאכל, לך תישן, תכתוב עוד קצת במחברת, תתקשר אליי ב-8 בבוקר, שלך לילה נקי. וזזתי מ-8 ל-8, או מ-6 ל-6, או מ-10 ל-12, זה לא משנה. והאתגרים עפו להם. הגיעו, והתייעצתי, הוא הציע, התווכחתי, ועשיתי, והגעתי לאמונה שמשהו יותר שפוי נכנס למערכת שלי. אני מקבל החלטות
שהן לא מבוססות לא על הרצון שלי להשתמש ולא על הרצון שלי לברוח, הם משהו אחר. אני עוד לא ידעתי לתת לו מילים, עוד לא ידעתי לתחום אותו בתוך מסגרת של אנשים רגילים מתארים את זה, ומשהו יותר שפוי נכנס אצלי למערכת. ואתה יודע, הוא התחיל לומר איזה מילה שבהתחלה הייתה נשמעת לי הזויה, לא מובנת, ובהמשך היא אפילו הרגיזה אותי. אמר לי, תמסור את זה. אני מגיע פה לצד השלישי. תמסור את זה. למסור מה? ואת זה, ולמי? אמר לי, תמסור את זה. היא חפר לי על המילה הזאת, היא נכנסה לי לתוך הלקסיקון. אנחנו ככה נרחיב עליה עוד מעט. אתה רוצה להקריא את הצד השלישי? הצד השלישי, החלטנו למסור את חיינו ואת רצונותינו להשגחתו של אלוהים כפי שאנו מבינים אותו. אז זה צעד מורכב, דיברנו עליו פה בעריכות ממש לא מזמן. מורכב מבחינת הניסוח שלו והדגשים השונים שאפשר להתעכב עליהם בתוך הצעד, אבל אתה בחרת את המילה למסור. אמרו לי, תמסור את זה. וואי, וואי, וואי. אמרתי לו, תקשיב, אני מוסר אותך. אמרו לי, מצוין. אמרתי, אבל מה מסרתי אותך? אז הוא הסביר לי, ואני הבנתי גם בעצמי, מתוכי, בכל מיני ורסיות, אני אגיד את זה במילים כמו שאני יכול לומר אותם היום, פגשתי אותך ואמרתי לך, יש לך דרישת שלום, אני מוסר לך דרישת שלום מפלוני, ששנינו מכירים. מה מסרתי לך? העברתי אליך בעצם איזושהי תשומת לב שלו, איזושהי מחשבה שלו, איזושהי כוונה שלו, של חיבה, של רצון להיות בקשר. יש לזה כל מיני ורסיות, נכון? כן, במקרה הזה. במקרה הזה. אז כשאני מעביר אליך את תשומת הלב שלו, את המחשבה שלו, את הכוונה שלו, אני מסרתי לך משהו. הוא לא, אי אפשר לכמת אותו במשקל או בנפח, אבל אני כן יכול לתאר אותו בתור איזושהי מוטיבציה למשהו, בתור איזושהי אנרגיה של משהו. ובשבילך, ומה זה אומר? וכשהוא עצבן אותי, המדריך עצבן אותי, והוא אמר לי, תמסור אותי, אז אני לא תפסתי אותו בידיים והעברתי אותו לאנשהו. אבל אני כן לקחתי את האנרגיה שהיא נאגרה בתוכי, והתכוונתי לספר אותה למישהו אחר. התכוונתי להעביר אותה אל ישות כלשהי, שאני בעיני רוחי יכולתי לדמיין אותה בתור משהו, אוהב, קראנו לו מקודם כוח עליון, כן. אפשר לקרוא לזה בעוד שמות, כל אחד יבחר לעצמו את משהו. בשלב הזה זה תרגיל בדמיון בעצם? בשלב הזה זה פשוט לעשות כמו שאומרים לך, ולאט לאט למצוא איזושהי דרך להתחבר לזה מבפנים. זאת החוויה שלי. אני לא הצלחתי להבין מה זה למסור את זה בלי זה. כאילו, אשתי עצבנה אותי. כן. מערכת היחסים שלי איתה. בדרך כלל, זאת אומרת, כשהמדריך שלך אומר לך תמסור את זה, זה כשאתה מגיע אליו עם תלונה כלשהי. עם קושי. קושי. אפילו לא תלונה, קושי, אתגר, מציאות פנימית שהיא מרגישה לי כמאוד מאוד עוצמתית, שאני לא מצליח להתמודד איתה ולהכיל אותה בתוך הרגעים הרגילים שלי. כן, אני חושב שב-12 ו-12 קוראים לזה disturbance. משהו שתורד, מטריד אותך, מפריע לך. אחד האנשים היקרים שליוו אותי בדרך קרא לזה, כשנופלת לך השרשרת. כשאתה מתחיל לפדל עם פדל ריק בלי שרשרת. עכשיו לאט לאט אתה יכול גם לזהות את החריקות שמובילות לזה שהשרשרת זה או שאתה הפעלת יותר מדי כוח, או שההילוכים לא נמצאים בדיוק במקום, או שאתה מנסה להעביר הילוכים מהר מדי, או שבכלל יש לך איזשהו פאנצ'ר שאתה צריך לבדוק אותו, שמשהו במנוף לא תקין. אבל הרעיון הוא זה שאתה מפסיק להיות במאי, מתכנן, תסריטאי, יש לזה עוד כל מיני שמות. מנהל. משהו ביכולת לנהל ולהתנהל משנה פאזה.
אז כשקורה משהו בניגוד לתוכניות שלך, בניגוד לרצונות שלך, משפיע עליך באיזושהי צורה לכאן או לכאן. הרצון העצמי קופץ, עולה, דורש, רוצה, שואף, קמע, כוסף, כל מיני כאלה, ואני מתחיל להפעיל כוח. התכנון המיידי הוא איך לייצר את המציאות שאני בטוח שהיא הטובה והנכונה ורצויה, ושכולם, כולל אני, יהיו מבסוטים. זה לא עובד, אני מפעיל עוד יותר כוח, כי מה שלא פתרת בכוח, אתה פותר בעוד יותר כוח. כן. כי זה מה שעבד, או סליחה, זה מה שלא עבד, אבל אתה מנסה שיעבוד שוב ושוב ושוב. זה מה שהכרנו. ואז המדריך שלך אומר לך למסור את זה. מה אתה עושה? כשאתה כבר מבין למה הוא מתכוון, מה אתה עושה? לרוב אצלי זה יתבטא בפעולה הפוכה מהרצון הראשוני שלי, כי אני רוצה לשפר ולתקן ולייעל ולרפא את האינסטינקטים. האינסטינקט הוא לרוץ לעזור, אני יוצר. אשתי מספרת לי על הבעיות שלה, אני ישר מציע לה סדרת פתרונות, אני סותם. וזה קשה, וזה בורח לי. והיא אומרת לי, המחור חזר עוד פעם. ואם יש משהו שאני מאוד אוהב לשמוע זה שהמחור חזר, אז אני מראה לה גם שהמחור חוזר. הוא לא רק חזר, הוא פה. וכאלה, ואז אני תופס את עצמי, ואז אני יוצר, ואז אני מוסר, ואז אני נושם. אני בגדול מתרחב כלפי, זה היום אני יודע לומר, מתרחב כלפי מה שהבורא, הבריאה, הברואים מביאים לי לחיים, ומפתח דפוסי התנהלות, מחשבה, הרגשה, חוויה, אחרים. יעילים יותר, מגוונים יותר. זאת אומרת, אם בעבר מי שהכיר את הדרך שבה אני פועל, היה רואה משהו נורא נורא צפוי, פתאום אני לא צפוי. פתאום קורה, נכנס פה משהו אחר, והיא מסתכלת עליי, אמרתי, בוא, מי חטף את הבעל שלי? כאילו, לאיפה הוא הגיע? עכשיו, אני בכוונה אומר אשתי, כי הרבה מאוד מההתרחשות היו שם. בוודאי. היא הייתה נפש קרובה תמיד. אין שדה אימונים טוב יותר. נכון. אישה וילדים, המרחב של המשפחה הגרעינית, כמו שקוראים לזה היום, מייצר בלי סוף הזדמנויות להתפתחות מהסוג הזה. המון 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 מה למסור היה שם. אבל אתה יודע, אני התחלתי לחפור, כמו מה זה למסור? אמרתי לו, תקשיב, מה זה חיינו? איך אני מוסר את החיים? כאילו, לוקח 2/3 מהחיים ונותן אותם, ואומר לו, תשמע, תחזיר לי אותם מחר אחרי איזושהי סירקולציה. 3/3, לא 2/3. אני לא חושב שזה הסיפור שלו, אבל בגדול, לא הבנתי מה זה חיים. אני צריך ללמוד לחיות. רצון, הכרתי רק את הרצונות שלי. לא ידעתי שיש מקום לרצונות אחרים. אז הוא הסביר לי מאוד פשוט. כי אני צריך שיסבירו לי פשוט. חיים זה פעולות. רצון זה מחשבה והרגשה. תקשיב, זה עשה לי סדר. כן, זה גם לי עשה סדר. מאוד פשוט. אז את הפעולות, אתה מוסר את הפעולות שלך שהם יעברו דרך פילטר שעד היום לא היה לך. בוא נבנה אותו. כן, זה רק לא 2/3, זאת אומרת, זה לא נשאר כלום. לא נשאר כלום. אתה מוסר את הפעולות שלך, את המחשבות שלך ואת הרגשות שלך, אז מסרת את כולך. זה בעצם אבל זה לקח לי המון המון זמן. זאת אומרת, את התרגולת התחלתי מיידית כשהוא הסביר לי. אבל לרכוש בזה מיומנות, ללמוד להפעיל את זה, להסכים לעשות פעולות הפוכות, ממה שהאינסטינקטים שלי אומרים, כאילו, בא לי לומר לאשתי משהו, לסתום, לעצור. זה היה התרגול של הצעד השלישי, בשבילך, הפעולה ההפוכה. מאוד מאוד חזק מול המשפחה ומול התעסוקה. בעבודה שלי הייתי צריך המון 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 איפוק. אני זוכר חוויות מורכבות ממש, אני מרגיש איך כל אדם עולה לי לראש. ואני עוצר את זה, ופורק את זה על חתיכת דף, או על הקשות מקלדת נמרצות בחדר האמבטיה או בשירותים, של אס-אמסים נזעמים כדי שלא יקרה דבר לא צפוי נוסף.
מה המפגש שלך עם הצעד הרביעי? בדיוק זה. כי לא הבנתי מה זה למסור, ולא הבנתי מה זה חיים, ומה זה רצונות. כדי להבין אותם, הייתי צריך לכתוב צעד 4. הייתי צריך להבין את מה אני למסור, איזה פעולות, להתחיל לברור, איזה פעולות אני רגיל לעשות. אני הרי לא כיף לי להסתכל במראה הזאת. וזה בעצם מה שהצעד הרביעי אומר. תסתכל, תראה. ערכנו חשבון נפש נוקב וחסר פחד של עצמנו. זה נוקב כי זה מאוד לא פשוט, וחסר פחד כי זה מאוד מפחיד. ההכרה הזאת, שאתה חי רבע מאה עם תפיסות משובשות, שהן לא מקלות על החיים שלך עם העולם ועם אחרים, היא הרגשה מאוד מאוד לא נוחה. והמפגש הזה הוא כאב. אני אוהב את זה שאתה מתאר איזה מעבר חלק בין השלישי לרביעי, כי ככה זה באמת כתוב, וככה זה באמת מתבקש, שאם קיבלת כבר את ההחלטה, כאילו עשית כל כך הרבה עבודה בשלושת הצעדים הראשונים, אם כבר הודית בקוצר ידך, וכבר הסכמת להיעזר, לחפש עזרה ולקבל עזרה, שני שלבים מובחנים בתוך, והסכמת למסור, החלטת למסור, והתחלת לעשות פעולות הפוכות, אז באמת הצעד הרביעי הוא פשוט ההמשך הטבעי. נכון, זאת החוויה שלי. אני בתוך 6 שבועות מהרגע שהכרתי את המושג של החלמה, הייתי כבר עמוק בתוך הרשימה של האנשים שכעסתי עליהם. כן. והיו הרבה כאלה. כן. כן. אני זוכר שלקח לי זמן להבין שיש עוד חלק לצעד הזה מעבר לרשימה של האנשים. כן. אוקיי, הנה, אלה כל האנשים שכעסתי עליהם, ואני כועס עליהם, ואני כועס עליהם בצדק. נכון. שם נעצרתי. יפה, אבל הבצדק הזה הרג אותי. כי לשתות ציאניד בצדק, זה עדיין הורג אותך מבפנים. ואני, תבין, ברגע שהתאווה הלכה, לי לא הייתה ברירה אחרת. השימוש יצא לי מהחיים, ברוך השם, די מהר. זה היה לי קטסטרופה. כל הרגשות, כל האנשים שעשו לי עוולות אמיתיות, לא מדומות. אנשים שפגעו בי במהלך הדרך. הפגיעות המיניות שאני חוויתי מגיל 8 עד גיל 11. כל הדבר הזה. לא יכולתי לעשות אותו. אני התנפלתי על צעד 4, ישבתי וכתבתי דפים, כתבתי פנקסים, כתבתי במחברות. אתה בטיפול בזמן הזה? בטיפול פסיכולוגי? או שזה היה הטיפול? זו שאלה טובה. האיש היקר הזה, מדריך הצעדים שלי, הדריך אותי בתשלום. הוא לא היה איש מקצוע במובן הרגיל של המילה, היה לו הרבה מאוד ידע מקצועי. הוא סיפר לי שהוא אלכוהוליסט בהחלמה, שיש לו הרבה מאוד ניסיון. אני יכול לקבל את מה שהוא נותן בחינם בחדרים. לך תמצא מישהו שייתן לך את זה בחינם, ייתן לך את זה בחינם. לי אתה משלם על הזמן שבו אני יושב איתך. אתה לא משלם לי על הרוח של הדברים. זה לא היה טיפול מקצועי במובן של טיפול מקצועי כמו שאני מכיר אותו היום. בפועל זה היה הטיפול. נכון. הוא החזיק בשבילי המון. כדמות מיטיבה, כאיש שהיה, נתן לי הרבה מעבר למפגשים השבועיים איתו. המון חום, ערך, סבלנות. וואי, כמה סבלנות אני הייתי צריך. אכלתי את הראש. תקשיב, אתה לא יודע כמה. אתה מכיר 10 שנים בבועה של משהו אחר לגמרי. אבל גם ב10 שנים האלה, אתה רואה איזושהי תזוזה, נכון? תנסה לדמיין איזה תזוזה מאיפה שזה הגיע. האמונה היום, הדיפולט של האנשים בתרבות שבה אנחנו חיים, זה לך לטיפול. אני כבר רואה את זה משתנה, אבל אני ראיתי את זה משתנה, זה לא היה ככה, זה דבר די חדש, אבל לך לטיפול, יש לך בעיה נפשית, לך לטיפול פסיכולוגי. הפסיכולוגים הם האמונים בתרבות שלנו על הרווחה הנפשית שלך, או שלנו.
ומה פתאום צעדים? כאילו, מה זה החוסר האחריות הזה? מי זה הצעדים האלה שאתה מפקיד בידיהם את הנפש שלך? עכשיו, בתוך הצעדים, איפה יש הרבה טיפול, כמובן, בכל צעד, אבל איפה שהטיפול יושב, זה בצד הרביעי. שם זה מתרחש הטיפול. עכשיו, אם זכית, ויש לך ספונסר או מדריך צעדים, שבפועל הוא גם מטפל בך, והוא גם המטפל שלך, אז אתה עושה את הטיפול בצעד 4. זה החוויות של ביל, מהמדריכים שלו. ככה זה, בגלל שהפסיכולוגיה, בזמן שנכתב הספר, לא הייתה מפותחת כמו היום, הייתה בחיתוליה. הפסיכולוגיה המודרנית, שאנחנו מכירים, שאנחנו מדברים על פסיכולוגיה, הייתה ממש בחיתוליה, אז את התהליכים, מה שאני מנסה להגיד זה שכל מי שבאמת מחלים בצעדים ו-follow through ועושה את הצעדים ומתמסר לתהליך ומחלים, הוא בהכרח עושה טיפול גם. עכשיו, אתה יכול לא לקרוא לזה טיפול, יש כל מיני טיפולים, כל מיני דרכים, אבל הוא יכול, אפשר בצעד 4 כמו שאנחנו עושים, אני שולח את המודרך שלי לטיפול. יש לך פה, הנה, עלה משהו בצעד 4, לך תעשה טיפול ותחזור, או נעשה פינג פונג. אבל אפשר גם, כמו שאתה מתאר, פשוט לעבור את הטיפול, או את מה שנדרש בטיפול, בתוך הצעד 4. אני אגע בזה אולי קצת יותר בהרחבה. ואני אקח את החוויה שלי. דימה. הוא לא עשה איתי טיפול. הוא עשה איתי צעדים בצורה מאוד עמוקה, נמרצת, לפעמים קשה. כשלא לקחתי אחריות, כשהטלתי אחריות על מישהו אחר, הוא הפגיש אותי עם זה. זאת אומרת, בטיפול, איך שאני תופס אותו היום, המטרה היא לפגוש. אז אם המטרה הייתה גם שם לפגוש, הוא הפגיש אותי. זה נכון. אבל הוא הרבה אמר לי. ואז אני יכולתי לעשות כל מיני אינטרפטציות לעצמי ולפגוש מתוכי. זה לא חסך לי את הטיפול. אני אחרי 5 שנים. לטיפול. אני אחרי 5 שנים, בהחלמה הלכתי לטיפול ארוך ומשמעותי, 5.5 שנים, כל שבוע לפי הספר. לפעמים זה משלל סיבות זה לא יכול להיות כל שבוע, זה היה פעם בשבועיים, שעתיים. עמוק, כואב, פנימה, מרחב, מכיל, מחבק, אוהב. וזה אחרי 5 שנים בהחלמה, כשאתה נקי. כשאני נקי 5 שנים, הבנתי שהגיע הזמן לבנות עוד קומה. שהצעדים נותנים לי, והספר הגדול אומר לי שיש מצבים שכדאי לפגוש רופא טוב, אז הלכתי לפגוש רופא טוב, כיוון שהסיפור שלי היה מאוד מאוד חזק, ברור, בהיר, מסביב לקשר שלי עם אמא שלי, חיפשתי ובחרתי מטפלת בדווקא כדי למצוא איזשהו דמות נשית שפתחה בפניי את הצוהר לעולם הטיפולי, וזה ככה, זה גם מה שהעביר אותי בסופו של דבר, את הגשר הזה לתוך העולם הטיפולי. האם צעדים הם תחלופה לטיפול? לדעתי לא. הצעדים יכולים לתת המון בלי צורך בטיפול. טיפול זה איזושהי פריבילגיה לפריבילגים, אם אפשר לומר את זה כך. יש כאלה אבל שבאמת זקוקים להם, כי הם לא מצליחים לייצר את החיבור המיטיב לצעדים עצמם, אז אני ימליץ להם מראש. אבל בגדול, זה בדיוק גם ההמלצה שלי. כשמישהו מגיע אליי היום, הוא שואל אותי, בתור בן אדם, זה מאוד מעניין, בתור בן אדם שהוא גם מדריך צעדים וגם מטפל. נכון. אני יציע לו לבוא אליי אחרי צעד 4 צפונה, או במהלך צעד 4 צפונה. בדרך כלל את 3 הצעדים הראשונים, אני אציע לו לעשות לבד בקבוצה, אלא אם כן יש לו איזה שהם חסמים, איזה שהם דפוסי עבר, איזה שהם התנהלויות שלא מאפשרות לו. אבל טיפול טוב זה כשאדם נוכח. כן. כשאדם משומש, והוא בתוך ה-1, 2, 3 שלו, הוא כולו אבוד, הוא מחפש את עצמו. אני יודע איפה אני הייתי. מה היית מדבר איתי עכשיו על טיפול? כל העולם הרגשי הוא כאוס. הוא שערה אחת גדולה. כן. היכולת להתנהל בתוך דבר כזה היא הייתה מאוד מורכבת. זאת אומרת, צעד 4,
אגב, הרבה מאוד מכורים חוזרים לשימוש בצעד 4. נכון. כי המפגש הזה הוא באמת מורכב. אז לפעמים מכור בהחלמה בעצמי, אני אומרת לו, תקשיב, אני לא יכול לעשות את מה שאתה אומר. לא יכול להיות שזה החלק שלי. כי אתה בצד 4 איך זה עובד. אתה כותב שם, ואז אתה כותב איפה נפגעת, ואיפה עשו לך, שזה, איך אמרנו, שליש מהעבודה. ורוב העבודה זה שלך עם עצמך. זה איפה ההתנהלויות, איפה האני בהתגלויותיו השונות, דפק אותי. אתה לוקח אחריות מלאה על העוולות שעשו לך, או יותר נכון, על הרגשות שלך, ועל החוויה שלך, ועל איפה אתה נמצא היום ביחס לדברים האלה. מה בריקוד שלי יצר את מה שאני מרגיש עכשיו, ואת מה שאני חושב עכשיו, ואיפה מה שאני עושה, הפוקוס, זו זכוכית מגדלת מאוד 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 גדולה עליי. מה שאני עושה היום, אני אזכיר פה בשם יוני, מה שיוני תמיד אומר כשאנחנו מגיעים לשלב הזה, אז תמיד קופץ לו המטפל, ובגלל שהוא מכיר את נזקי הצעד הרביעי שנעשה שלא כשורה, אז זה השלב בשיחה שהוא תמיד אומר, אין הכוונה שאתה אחראי או אשם, בטח שלא אשם בזה שנפגעת מינית בגיל 8. זה לא הכוונה של צעד 4. אבל אתה יודע, בהתחלה, לשם זה הלך. ויותר מזה, אם אנחנו מדברים פה פתוח, כוח עליון, איפה אתה היית? מה לעזאזל אתה עשית לילד בן 8, נכון. שלא בחר שם שום דבר? נכון, אבל זה קורה, בדיוק זה קורה אצלך עכשיו. לא, זה קרה שם אז. לא, זה קרה גם אז, אבל אין לך, מה שאני רק ניסיתי להגיד, אתה לא אמור לקחת אחריות על המעשים של בן אדם שפגע בך, זה מה שאני מנסה להגיד. אתה האחריות שלך, המלאה והמוחלטת שלך היא על החוויה שלך היום, על ההתנהגות שלך מאז, על היחס שלך לא על זה שאתה... אני רוצה לתפוס אותך בנקודה כי היא קריטית. בטח ובטח בתוך מה שקורה היום בתוך החדרים, וגם מה שקורה היום בחדרי טיפול. מה לעזאזל אתה יכול לטעון כלפי ילד בן 8 שלא הבין כלום? אתה יודע, הפגיעה המינית הגדולה ביותר שלי הייתה בגיל 14.5, 15, כשהבנתי מה נעשה איתי לאחור. לפני כן זה היה סתם איזה שהם משחקים לא צנועים. אם אני צריך להיות יותר מפורש, הוא התנהג אליי בצורה חזירית. זה מה שסיפרתי לעצמי. אני הפכתי להיות ילד מגמגם שלא מוציא מילה מהפה. מה לעזאזל אתה רוצה מילד כזה? למה שהוא לא ילך לאיפה שהוא הלך? נכון, מה אתה רוצה? אז מה לעזאזל אתה שם למעלה עשית פה? אתה עוד מדבר איתי על כוח עליון אוהב? איזה כוח, איזה עליון, איזה אוהב. ולמסור לו את החיים שלי, יופי, כדי שידפוק אותי שוב פעם. יפה, אז מה האחריות שאתה צריך לקחת? מה החלק שלי? מה החלק שלך? מה היה החלק שלך? מול זה ישירות? הוא לא היה, מה שאני מנסה רק... זה לא היה אשמתך. אני בכוונה נותן לך להתפתל. זאת לא הייתה אשמתך. זה מה שאני מנסה להגיד. זה שאתה עכשיו לוקח אחריות על הפצע, על הטראומה, ועל כל מה שקרה מאז. עם זה. אני אנסה לפרק את זה לאט לאט. בשבילי, זה קודם כל היה להפסיק להשתמש בזה כהצדקה לפעולות שלי. זאת אומרת, לי היה מנוף, שאני באתי ואמרתי, תקשיב, עשו לי, מותר לי. כן. ההתניה הזאת, הפנקסנות, כן. מנהל החשבונות שהפכתי להיות, מבלי שאני יודע בכלל, אתה יודע, אני למדתי לימודי ליבה, אנחנו עצרנו בסוף לוח הכפל, כן? אבל אני מנהל חשבונות טוב. חיבור וחיסור ידעת. והכפלות. כן. ולא ידעתי שאני יודע גם משוואות עם נעלמים. ושורש וריבוע ועוד כל מיני... תקשיב, הייתי צריך לעצור, הייתי צריך להסכים בשלב הראשון, לקחת את כל החוויה הזאת ולהגיד, תקשיב, אני לא קשר לפתוח אותה. הנחתי את זה בתוך מעטפה וירטואלית, כתבתי פתק. פגיעה מינית, גיל 8-11, לפתוח בבוא היום. לא ידעתי מתי הוא יגיע. והוא הגיע בטיפול. הוא הגיע לפני הטיפול, הוא היה הזרז להגיע לטיפול. הוא היה תגיע לטיפול.
תשמע, הגענו לצעד 4, זה פחות ממה שקיוויתי ויותר ממה שהאמנתי שנספיק היום, אבל... יהיו עוד, בעזרת יהיו עוד, השם. יהיו עוד. תודה לך. אני רק רוצה לומר, תודה רבה שבאת, דיברת. תודה על המרחב ותודה על הזכות להיות, ועוד יותר מזה, בשורה התחתונה, על החסד הגדול שהופיע בחיי, ושממשיך להופיע בחיי, ושמאפשר לי לדבר איתך על כל הדברים האלה בצורה הזאת. תודה, באוהב למעלה. כוח עליון אוהב, הוא קיים, חבר'ה. תודה שזיקית אותנו, וניפרד בברכה ותפילה. צד 3? או שצד 3 לא מתפללים פה. תוביל. אלי, אלי. אני מעמיד עצמי לרשותך, מעמיד עצמי לבנות לרשותך, איתי ולעשות לבנות איתי עימי ולעשות איתי. ככל שתחפוץ. ככל שתחפוץ. שחרר אותי מכבליי כדי שאוכל אותי להיטיב מכבלי ולמלא את העצמי. רצונך. כדי שיוכל להיטיב למלא את הסר עצמך. מעליי את הקשיים שלי, מעליי את כדי קשיי. שהניצחון עליהם יהווה עדות עליהם לדו יהווה שיעזור עדות. להם, מכוחך, שיעזור להם אהבתך מכוחך, ודרך חייך. ודרך חייך. מי ייתן עשה ועשה את רצונך תמיד. רצונך ולא רצוני. סגיר.